אתה יודע על מה אנחנו מדברים. כולם אומרים, היית כבר עם כולם. אז איפה זה שם אותי? איפה זה שם אותם? לא זה לא חברים, זה אתם. אני לא מתפתה למינה. כל הכבוד. וכולם אומרים, את צוחקת לי בפנים, מוסיפים שיחה, אנחנו בעדך הזאת, אתה מבין, כן. כולם אומרים, אתה נתבר עם כולם. Cool, I'm going to go.